נובמבר 2016, הפגנת חרדים סוערת סמוך לצומת בר אילן בירושלים, שבה כמה מהמפגינים הפרו את הסדר הציבורי, חסמו כבישים, הבעירו פחים, ואף זרקו חפצים לעבר אוטובוסים. כוח תגבור של מג"ב הגיע לסייע בפיזור המפגינים, אלא שעד מהרה שלושה מהם, עיניכם הרואות, מגלים אלימות כלפי מי שנראה נער צעיר. סרטי מצלמות האבטחה הללו הסתובבו בתחילה בקבוצות וואטסאפ וגם הגיעו למחלקה לחקירות שוטרים, שהחליטה להמליץ למשטרה על העמדתם לדין משמעתי בלבד, כך שההליך הפלילי נגד השוטרים נסגר. בית הדין למשמעת מעמיד את שלושת שוטרי מג"ב לדין משמעתי שממנו עולה כי שלושת הנאשמים היוו חלק מכוח תגבור של מג"ב אשר הגיע לסייע בפיזור המפגינים. נאשם אחד תפס בחולצלתו של אדם ומשך אותו כלפיו. נאשם אחד התקדם לעברו וחוות בו. נאשם שתיים הצטרף וחוות אף הוא באזרח. בעת שהשניים רוכנים מעליו וחובטים בו, הגיע נאשמת שלוש מאחור והניפה את רגלה לעברו כדי לבעוט בו והתיחה את רגלה לעברו. סעיף העבירה נגד השלושה היה שימוש בכוח כלפי אדם בלא סמכות כדין ובלא הצדק סביר. הלקוחה שלי רק הצטרפה לאותו אירוע שנראה בסרטון, היא לא פגעה בו למעשה, לטענתה כל האירוע הזה היה בשל הפגנות אלימות של אותם חרדים, גם קודם לכן, גם בהמשך, אותה הפגנה. אלא שהשוטרת שנצפתה בועטת לעבר הצעיר זכתה מן ההפקר, כאשר בשל תקלה משטרתית, כך התברר בדיון, לא נערכה לה הפרוצדורה שהיא זכאית לה, והיא הגשת נימוקים להעמדתה לדין בכתב על ידי הממונים בתוך זמן מסוים, מה שהוביל למחיקת האישום נגדה. באשר לנאשמת שלוש, אשר שוחררה משירות עוד טרם הגשת כתב האישום, חלפו למעלה מ-180 ימים במהלכם יכלו ראש מדור משמעת וראש מחלקת משמעת ליתן טעמים בכתב, וכיום אין להם עוד הסמכות לעשות כן. בית הדין קיבל את הבקשה והפסיק את ההליכים, ולמעשה נתן גושפנקה לכך שצריך לעמוד גם בהליכים פרוצדורליים. ולא רק בעניינים מהותיים. כך בסופו של יום, ולמרות התיעוד, השוטרת שפעלה בניגוד מוחלט למצופה ממנה, לא נענשה מעולם. עם זאת, נגד שני שוטרי מג"ב הנוספים, נמשכו ההליכים כרגיל. ממשטרת ישראל נמסר בתגובה, לא היה כל שיהוי בהגשת כתב האישום, שכן זה הוגש לבית הדין למשמעת של המשטרה תוך פחות מחודש מהיום שהגיעו החומרים ממחש למשטרה. לגבי מחיקת האישום כנגד הנאשמת, הרי שזו בוצעה על ידי בית הדין בשל העובדה שמדובר בלוחמת בשירות חובה, שהשתחררה מן השירות ובהתחשב בחלקה היחסי באירוע זה.